כתבתי בפייסבוק, אנחנו חוגגים לגיל יום הולדת, זה גם הטיפול האחרון שלו. בואו, הגיעו. הגיעו מעל 300 איש. אז שמי גלית, אני נשואה, יש לי 3 ילדים. אני נולדתי וגדלתי פה במושב ישע, בעוטף עזה היום, בעוטף ישראל היום. לבית קפה... כשאנחנו נמצאים בו, עכשיו תורים גילולי. כן, גילולי שטעים פה. גילולי, אוקיי, כן. הבנתי. אבל זה גם משחק על גיל. זה משחק לגמרי על גיל, כי אני קראתי לגיל גילו, ואבא שלו קרא לו לולי, ואז יצא גילולי. רוצה לספר לנו קצת על גיל? כן, נשמח. היה לי את הבית מאפה, וגיל היה, גיל בדיוק עלה לכיתה ג' וגיל לא הרגיש טוב, קבע לו הרגל, גילו לו אוסטוסרקומה, שזה סרטן עצמות מאוד אלים, והוא מגיע בדרך כלל רק לילדים. באותו רגע סגרתי את בית המאפה והתחלנו לטפל בגיל. הייתי איתו 24/7 בין בתי חולים, בגלל שזה ילד בכיתה ג' ובגלל שאנחנו אזור קטן ובגלל שילדים מאוד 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 מפחדים, הילדים התחילו לדבר. הם התחילו לספר את כל הפחדים שלהם, קטעו לו את הרגל, הוא עומד למות. כאל. אז מה אני יכולה לעשות כדי למנוע מהרכילויות האלה להגיע? אמרתי, אוקיי, אני פעילה בפייסבוק, אני אתחיל לפרסם בפייסבוק. את כל התהליך, מתחילתו עד סופו, אני אספר עלינו, אני אספר כשעצוב, אני אספר כששמח, אני אספר מה עושים, ניתוח, כימו, אני מספרת את הכל. והתחלתי לספר, וכל פוסט נגמר בשמחה. כל פוסט נגמר באופטימיות, לא היה פוסט אחד שהוא לא היה אופטימי. ובעקבות זה שכתבנו הכל, אנשים פשוט החזירו. החזירו המון אהבה, החזירו מלא ברכות. החזירו דפיקות בדלת עם עוגה ועם פרחים ועם מתנות לגיל. הרגשנו שאנחנו נעטפים במלוא מובן המילה. נעטפים בעוטף. עזרנו את התהליך הראשון, שזה היה ניתוח כימותרפיה, סיימנו את הכל. זה בדיוק הייתה יום הולדת 9 שלו, וכתבתי בפייסבוק, אנחנו חוגגים לגיל יום הולדת, זה גם הטיפול האחרון שלו. בואו, הגיעו. הגיעו מעל 300 איש. לא הבנתי את העוצמה הזאת שיש במדיה. והוא היה מאושר וקיבל מלא מתנות, והוא היה... לבית. הביתה, הביתה, פשוט מילאו את הגינה. אנשים הגיעו עם אוכל, עם שולחנות, פתאום מישהו התחיל להפעיל מוזיקה. מטורף, מטורף מה שהיה שם. חודשיים אחרי זה, אחרי שהיינו בשיקום וכזה, גילינו ש... הגידול חזר. הוא חזר פעם למפרק הירך. אחרי כמה חודשים נכנסנו לניתוח שבו קטעו לו את הרגל. היה לו בהתחלה מאוד קשה לקבל את זה, שקוטעים לו את הרגל. ודיברנו על זה, הוא אומר לי, אמא, מה את אומרת? אתה לא מסתמרת מה אני אומרת, שיקטעו את זה, שיעיפו את הרגל. הוא אומר לי, אבל אמא, אני אהיה נכה. אני אומר לי, אין דבר כזה נכה, נכה זה בראש. אתה צריך להחליט אם אתה תהיה נכה או לא תהיה נכה. הוא אומר לי, אז אני לא אהיה נכה. וככה זה היה, הוא יצא מהניתוח, דבר ראשון, שהוא ביקש לראות את הגדם, הכימותרפיה לא עברדה, עברנו עוד כימותרפיה ועוד כימותרפיה. אחרי כמה חודשים הודיעו לנו שזהו, אין כבר יותר מה לעשות. חשבנו, חשבתי והחלטתי שאני לא... אני לא מוכנה בשום פנים ואופן, אם גם ככה הילד שלי הולך למות, אני לא מוכנה לדחוף לו כל מיני מכשירים וכאלה. השארנו אותו בבית, הפסקנו את הכימותרפיה, והתחלנו להגשים משאלות. ביקש, הוא ביקש לטוס במטוס, מסוק. יום אחד הוא צובע את המילה happy. הוא אומר לי, אמא, את יודעת? זה המילה הכי יפה שיש. הוא אומר לי, אמא, כשאת שמחה, את הכל. אם את שמחה, את בטח בריאה, ואת בריאה, ואת מאושרת. כאילו, מה צריך יותר משמחה? הוא נפטר בי"ד בניסן. ערב פסח, הוא נפטר. קברנו אותו ביום ראשון. היו אלפי אנשים. זה היה מדהים. אוקיי, מה אני עכשיו עושה? התחלתי לחשוב, ואז גילו לי שיש פה מקום, והחלטתי שאני עושה פה בית קפה. זה בתוך בית ספר, אז בואו נעשה אותו חברתי, ובואו נחזיר על כל מה שקיבלנו כל השנים האלה. כי סך הכל גיל היה חולה 2.5 שנים, וקיבלנו. פתחנו את בית הקפה, והחלטתי שאני רוצה שהוא יהיה חברתי ועם נתינה. ואז הוספנו מנה, שנקראת מנה במתנה. והמנה הזאת זה מנה שכל אחד יכול לקנות אותה. וכל אחד פשוט יכול לתת. והוא נותן מה שהוא רוצה, ואנחנו מעבירים את זה הלאה.
ואז התחילו להשאיר, מישהי כתבה, לאישה עם סמלת הפרחים שנכנסת לבית קפה. או מישהו ששורק, יש לי פתק שם אחד, אדם שחרב עליו עולמו. אמרתי לה, איך אני יודעת מי חרב עליו עולמו? היא אומרת לי, עתידי. ואז כמה ימים אחרי זה נכנס זוג שבדיוק קיבל תשובה שהם לא התקבלו פה לאחד המושבים. האישה פשוט בכתה. אמרתי, או, יש לנו מישהי שבוכה. רצנו אליה. נתנו אותה מנה ומתנה. וכמובן, חיילים שהם אוכלים חינם. דרך אגב, שני הבנים שלי חיילים היום. בעצם לקחת את כל העצב ותרגמת אותו לנתינה. לקחתי את כל העצב והתקדמתי איתו הלאה. לא נשארתי בעצב. אני לא מאמינה בעבר. אני מאמינה בעתיד. אז זה לדעת בעצם גם לקבל וגם לתת. כן, יותר קשה לקבל מאשר לתת. אבל בתקופה שגיל היה חולה, קיבלנו המון. ופתאום זה הפך להיות טבעי. שאפשר לקבל, זה לא נורא, אפשר. זה לא מקטין, זה יכול גם להתקין. זה לא, זה כן, זה מרומם. לגמרי.